אנחנו הגבנו, ולכן האירוע הזה סגור מבחינתנו. גל ברגר, תודה. תודה. נדווח כמובן בהרחבה בחדשות הערב ב-8. עכשיו לעניין אחר. אתמול הגיע לישראל לביקור ראש ממשלת אתיופיה, אבי אחמד, ראש הממשלה המוסלמי הראשון במדינה האפריקנית הזו. הוא הגיע לכאן כחלק מהפרויקט הגדול שלו, לפתוח את אתיופיה אל העולם. על כך אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור אבישי בן דרור. אתה גם מומחה וגם חוקר המזרח התיכון וקרן אפריקה באוניברסיטה הפתוחה. שלום. ערב טוב. אני רוצה נדבר על ההקשר של הביקור הזה. לפני שנה וכמעט חצי הוא נבחר באתיופיה. נכון. ראש ממשלה, סוף מעשה, ראש ממשלה מוסלמי ראשון, וגם ראש ממשלה צעיר שרוצה ממש לעשות מהפכה, להביא את אתיופיה למקום אחר. איך ההקשר של הביקור נכנס לסיפור הזה? נכון, אבי אחמד באמת נכנס לתפקידו בסוף מרס 2018 כתקוות הצעירים באתיופיה. הוא מסמל דור חדש של מנהיגים לא רק באתיופיה, אלא באפריקה בכלל, מנהיגים באמצע שנות ה-40 שגדלו במרחב הגלובלי. הוא עצמו מתמחה בסייבר. החזון שלו הוא בין היתר לקשור את אתיופיה למארג הגלובלי, לא רק האפריקאי. והוא מנסה לעשות את זה בשנה וחצי האחרונות תוך קיום מהפכות דרמטיות, גם פנימיות וגם חיצוניות. מבחינת המהפכות ביחסי החוץ של אתיופיה, הוא חתר להסכם שלום עם אריתריאה ולהסדר פחות או יותר של הסכסוך עם מצרים על מי הנילוס, אבל הבעיות הפנימיות שהוא ניצב בפניהן עדיין ממשיכות לתת את אותותיהן. הוא נאלץ להתמודד עם פירוק מוקדי הכוח של האליטות הישנות, עם המתחים האתניים השונים. ואגב, הזכרת את אותו ראש ממשלה מוסלמי. אנחנו רואים אותו גם כאן בתמונות, ראש ממשלה מדגם אחר, צעיר, כן, עושה כן. שכיבות צמיחה עם החיילים. כן. בוא נראה רגע, נמשיך את השיחה, אני רוצה שנראה את, נדמה לי נאום ההשבעה שלו, ממש בבחירות, ואתה רואה איזה מין משהו כזה, אתה יודע, עם המון המון חזון נכון. לאתיופיה אחרת, הנה. ይህንን ሁላችንም ማስጠረት እንችልና ይገባንም ነበር በተለያየ ጊዜ መስዋዕትነት ለከፈሉ የመብት ተከራካሪዎች ፖለቲከኞች በቅጡ ሳይባርቁ ሕይወታቸውን ተቀጠፈ ለውጥ ፈላጊ ወጣቶች ለስነ ልቦናዊና አካላዊ ቀውስ ተዳረጉ ቤተሰቦችና ግለሰቦች ከልብ የመነጨ ይቅርታ እጠይቃለሁ אבישי, אמרנו ראש הממשלה מוסלמי ראשון, כן. הייתה שליטה נוצרית שם, נכון. אבל זה לא רק נוצרית, כי זה חלוקה שבטית, נכון, אתנית יותר נכון. מאז 1994 בעצם אתיופיה היא פדרציה של 9 מדינות. ואגב, העניין המוסלמי, אנחנו בדרך כלל נותנים לראות את הדברים בחלוקה מאוד דיכוטומית של נצרות, אסלאם, דתות אחרות. אבי אחמד לא מגדיר את עצמו בראש ובראשונה כמוסלמי, הוא מדבר על עצמו כעל אתיופי. אמו הגיע מבית נוצרי, כך שהעניין הדתי הוא רכיב אחד מיני כמה רכיבים. אחרת, אני שואל שאלה אחרת. האם הפרויקט שלו לאחד בין הקבוצות האתניות השונות נראה שעולה על הפסים הנכונים, או שזה מוקדם מדי, קשה מדי, מסובך מדי, עם משקעים גדולים מדי, וזה לא מצליח, כי אנחנו רואים הניסיון התנגשות, היה כל הזמן מאומות. כן, ראה, קשה לי להעריך האם מדובר במהפכה שמתרחשת כרגע, אבל ללא ספק מדובר במנהיג פורץ דרך. מבחינת החזון שלו את אתיופיה, את עתידה של אתיופיה, ויש לו בעיות פנימיות קשות מאוד, שאגב, על רקע הבעיות האלה... שנובעות ממה אבל? שנובעות ממתחים אתניים, ממאבקים שקיימים מאז ומעולם באתיופיה, וגם עם הרצון שלו שאתיופיה תפנה לכיוונים חדשים של הפרטה, של פירוק מוקדי הכוח הצבאיים והפוליטיים והכלכליים הישנים. ויש לו לא מעט אויבים שהם לאו דווקא על רקע דתי, כן, אלא כן. יותר על רקע כלכלי, חברתי ופוליטי. ולדעתי, גם על הרקע הזה יש לראות את הביקור שלו בירושלים, מכיוון שירושלים היא בעצם תחנה מאוד מאוד מרכזית בדרך לוושינגטון, כיום, בפוליטיקה העולמית. והוא נמצא כרגע בסיבוב של ביקורים בבירות שונות בעולם. הוא בשבוע הבא ממשיך אגב לדרום קוריאה וגם ליפן, וזה חלק מהניסיון להציג את עצמו בראש ובראשונה באתיופיה, כמנהיג שמבשר מהפכה לא רק באתיופיה עצמה, אלא קושר את אתיופיה למוקדי הכוח המרכזיים כיום בעולם, לתפיסתו. אמירה מאוד מעניינת שלו אתמול בפגישה עם נתניהו לאחריה, הוא דיבר על סלומון טקה, אותו צעיר ממוצא מבני העדה האתיופית כאן, שנורא ונהרג לפני חודשיים. זה חיבור מעניין שלא ראינו גם, בשני הכיוונים, אבל פתאום הזיהוי הזה בין אתיופיה לבין העדה האתיופית פה. אני מסכים איתך, זאת הייתה אמירה מאוד מאוד מעניינת, והיא לא מפתיעה לנוכח התפיסות החדשות בקרב ההנהגה הצעירה של בית ישראל, כרגע בישראל, שמדגישה יותר ויותר את הזהות האתיופית שלה, ולאו דווקא את זאת הישראלית והיהודית. אנחנו רגילים לסיפור של הנרטיב הציוני, של הקהילה שיושבת באתיופיה וחולמת כל חייה להגיע לירוסלם, ירושלים. אבל בשנים האחרונות הולכים ורבים הקולות מקרב בעיקר צעירי העדה, שאומרים, אנחנו בראש ובראשונה אתיופים.
אנחנו חלק מהפזורות האתיופיות שנמצאות בעולם. אנחנו יהודים, אנחנו ישראלים, אבל אנחנו אתיופים, וכמובן שהזהות הזו בפוליטיקת הזהויות הישראלית הולכת ומתחדדת כל אימת שתחושת האפליה הולכת ומתחדדת. דוקטור אבישי בן דרור אלעבי אחמד, המנהיג פורץ הדרך עכשיו כאן בישראל. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו נעשה עכשיו הפסקה אחת ויחידה, אחריה בין היתר לקראת החזרה ללימודים ולשיעורי המתמטיקה. תראו את היפנים, הם משתמשים ב...